לי קוראים צורף רחמים, כאשר במקור זה היה סלח, שם הסבא, ובארץ קראו לזה גם מרימה, על שם הסבתא. אז אני נולדתי בבגדד ב-1943, כאשר הצלחתי להיות בכיתה א' בקושי, כי ברגע שהתחילו המהומות וכל זה, סילקו אותנו מבתי ספר, לא נתנו לנו ללמוד כיהודים. בזיכרון שלי היה לי ככה, אנחנו 3 אחים ואחות. האח הגדול היה מתעסק אך ורק בצורפות, הוא היה צורף, זה שם המקור שלנו, וגם האבא היה צורף. מה היו השמות שלהם? הראשון קראו לו צלח, השני מאיר ושלמה, והאחות תקווה. והתחלת להגיד שאבא ואחיך... האבא הוא היה גם צורף, היה להם חנות בשוק הצורפים, היה להם חנות. הגדול היה עובד רק בצורף, אבל השני, אריאל, הוא סיים בית ספר תיכון בהצטיינות, והקים כיתת לימוד בתוך הבית. כיתת לימוד שהיה מלמד עברית ונשק. היה לנו קומה שנייה, ושהיה לנו שם ממש כיתת לימוד. מה הוא לימד? עברית ונשק. ונשק? נשק, כן, אקדחים. מה, איך להשתמש? איך להשתמש, כן, בהגנה. אתה מבין? ובאחד הימים אמרו לו, תשמע, הלשינו עליך חברים שלך. תצא מהבית עכשיו, תברח. מתי זה היה אני לא זוכר, אבל עם הפיג'מה יצא מהבית. הצליח להגיע לטהרן, בטהרן היה שם מפקד, לא מפקד, אלא נקרא זה מנהל שדה התעופה שם. שהוא התחיל להבריח יהודים מעיראק, מטהרן לארץ, עד שפה בא לארץ. השני, שלמה, הוא נתפס, הוא ובן אחי הגדול, הוא נתפס בדרך לארץ, זאת אומרת עוד בבגדד, ועצרו אותו שם 6 חודשים. אבא שלי שילם שוחד, הוציא אותם מהבית סוהר, לאחר מכן הבריח אותם חזרה לארץ. מי שנשאר זה אני ואחי הגדול עם הילדים שלו. חיכינו עד שיהיה לעלייה. בזמן הזה הייתה תקופה של השלטון, החליט שהוא לוקח את כל הרכוש של היהודים. פשוט. לחנות שמו פלומבה אדומה, זה הפך כל מה שיש בחנות. עם החנות, רכוש ממשלתי. נגמר הסיפור, אין לכם פה כלום. הבית, אסור לך למכור אותו, אסור לעשות בו כלום. אתה עוזב את הבית, אתה לוקח מזוודה קטנה, ומזה אתה יוצא. אז חיכינו לרגע שנוכל לצאת, ויצאנו, באנו לארץ. כשבאנו לארץ, נחתנו בפרדס חנה. יש שם מקום של אוהלים, היינו שם איזה 2-3 שבועות, לאחר מכן העבירו אותנו למעברת חירייה. תאריך הלידה הוא לא מדויק. כתבו שנת 43 בלבד. זאת אומרת, אין תאריך, אין חודש, אין יום, אין כלום. ככה גם לאחים ולאחות שלך, אותו דבר? כן. רק להזכיר לך, אבא שלי נולד, שים לב, ב-1875. אבא שלי נולד ב-1875 ונפטר ב-1973, בן 98 היה. הוא לא ראה רופא ולא כלום. הוא התעבר כתוצאה מהעבודה שם בחוץ לארץ, היה, זה לא כמו שהיום ברנרים וזה, היה עבודת נפחות עם נפט וזה, אז הוא לאט לאט התחיל לא לראות טוב. ופה בארץ הוא לא הסכים לעבור שום ניתוח. אז נשאר ככה. ותגיד, איך קראו לאבא? יעקב. יעקב. והוא היה, העסק הזה היה שלו? שלו, כן. והוא היה, למי הוא היה מוכר? זה היה, המסחר היה? שוק, ערבים. ערבים, יהודים, כל מי שמזמין, או שמוכן, רואים משהו מוכן, ומוצא חן בעיניהם, קוראים. אתה מבין? זה כמו שהיום, אותו דבר. איך היו שם היחסים באופן כללי עם הערבים? היו לכם שכנים שהייתם איתם בקשר? תראה, אני לא זוכר. ברור שהיו שכנים וערבים. אני רק זוכר מהסיפורים, שבזמן הפרהוד, השכונה שלנו הייתה שכונה של יהודים, לקחו כנראה כמה ערבים בעלי שרירים, שילמו להם כסף, שיגנו עליהם שלא יהיה פרעות בשכונה. זה אבא שלי סיפר לי, אתה מבין? אז לא עשו לנו כלום בפרהוד אנחנו. היינו שכונה מוגנת.
כן. וכבר הגעת לסיפור בארץ, אבל אני רוצה דווקא עוד להתמקד בעיראק. בעיראק. ואתה יכול לספר קצת על ההוואי בבית? תראה, מה אני יכול להגיד לך? אבא שלי זה היה אדם מאמין דתי, שרוב חייו הוא היה בבית כנסת או מדרש, איך שאתה רוצה לקרוא לזה, כאשר את כל ספר התנ"ך הוא ידע אותו בעל פה. כל ספר התנ"ך הוא ידע אותו, אתה קורא פסוק, הוא ממשיך אותו לבד. ככה זה היה. וזה מה שאני זוכר מהילדות שלי שהיינו שם. על שמירת מסורת כולם שמעו, גם האחים? לא יודע. להגיד לך כן. בחורים היו הולכים למועדונים, זה היה כבר גדולים. אני ילד קטן שנשארתי עם ההורים שלי. אבל אני כן זוכר כי אמא שלי הייתה לוקחת אותי למשל לטיולים. אבא שלי היה זקן מאוד, ואמא שלי צעירה מאוד. ההבדל ביניהם המון שנים. היא נולדה ב-1910. הבדל 35 שנה. ולמה? בוא נספר לך למה. הדוד של אמא שלי, היה לו מפעל לעורות בבגדד. הגיע למצב שהוא על פשיטת רגל. אבא שלי היה לו 2 וילות בבגדד, והוא אמר לו, תשמע, תמכור את הווילות, תלווה לי את הכסף, כן? ואני אתן לך את בת אחותי. בת אחותי שזאת האמא שלי. בת 12 התחתנה. שים לב, בת 12 התחתנה. בגיל 13 כבר היה לה ילד. אתה מבין? ואבא מבוגר. תאר לך עד כדי כך כשבאנו לארץ, שאלתי את אבא שלי, תגיד לי, מתי נולדתי? הם מתחילים להגיד לי, תראה, חכפו, זאת אומרת, אין להם תאריך מדויק אפילו. ככה זה היה. ובאופן כללי, אז המשפחה הייתה עמידה מבחינת כן, כלכלית? כן. אבא שלי היה מספק, כן, היה מוכר, קונה והכל, היה מספיק לכולנו, כן. אחי הגדול, גם כן, הוא היה סוחר טוב, בזהב, זהב או כסף, כל מיני דברים כאלה. כן, היינו במצב טוב, היה לנו בית עם 2 קומות, אני לא יודע אם זה שלנו או זה בסחירות, אני חושב שזה הכל היה שם בסחירות אחר כך. אבל בית שלכם פרטי, כן. לא דירות, לא בניין או משהו. בניין של 2 קומות. אני זוכר בקיץ היינו ישנים על הגג, בגלל מזג האוויר החם, היינו ישנים על הגג, שמים מזרונים וקהילה, וישנים שם על הגג. ואיך פותחים דלת? עם חבל, משכים חבל, הדלת נפתחת. כן, ככה זה היה. אתה מבין, אין לנו שונאים או דברים כאלה, ככה. זהו, מה עוד אתה רוצה לדעת? וסיפרת שאמא הייתה לוקחת אותך לטיולים. כן, אמא שלי הייתה לוקחת אותי לטיולים, למשל, בשבוע אחד לקחה אותי לבסרה, מבגדד לבסרה, ברכבת זה 12 שעות נסיעה הייתה. אתה מבין? הגענו לשם, יש משפחה בכל מקום. דודים, זה לא כמו שהיום אח לא מכיר את אחיו. שם היו כולם הדודים, זה בן דוד, זה בת דוד, ככה היינו שם שבוע, וחזרנו חזרה לבגדד. רק אותך היא לקחה, הילד הקטן. רק אני, כן, היתר לא גדולים כבר, לא בשבילהם. אתה מבין? אתה זוכר משהו מהביקור הזה בבצרה? מה עשית? בבצרה היה שם הדוד של אמא שלי, אני זוכר, היה להם שם עץ, ועל העץ עשו מין חדרון כזה קטן, אתה יודע שילדים משחקים על זה, אז שחקנו שם הבנים והבנות ביחד, זה בני 7, 6, 7, זה מה שאני זוכר. ואבא היה לוקח אותך לבית כנסת? לא, היה רוצה, היה לוקח אותי לפעמים, כן, בחגים. ככה לא מעניין אותו, זה ילד קטן בשבילו. אתה מבין? הוא בן 65, אני בן 95, ילד קטן. זה לא כמו היום צעירים וזה, לא, מבוגר. ובכל זאת, אבל אתה זוכר משהו מהבית כנסת שם, מהחגים? תראה, למשפחה של אמא שלי, היה להם בית כנסת משלהם. זה עובר מדור לדור. אתה מבין? ובחגים, כי הבית כנסת היה סגור, בחגים אח שלי, מאיר, הוא היה הולך מטפל בבית כנסת, ובחגים היו באים להתפלל. היהודים היו באים, כי כבר לאט לאט התמעטו היהודים. זה לא כמו שהיה פעם. אז הוא היה בא מתפלל ותורם כסף, מנקים, בחגים, ראש השנה, כיפור, סוכות, דברים כאלה. זה מאיר שהוא הדוד, נכון? זה בעלה של הדודה שלי, היה. במשפחת שמש.
ומני באמת זרק לי את זה לפני כן, שכדאי לשמוע על הדוד מאיר ועל הדוד שלמה. האח שלי הזה, הוא היה בא לארץ בעלייה, לא בעלייה רגילה. אני שאלתי אותו יום אחד, תגיד לי, אתה באת לפני קום המדינה לפה. כולם לקחו פה אדמות בלי סוף. אתה יודע מה הוא אמר לי? אני ציוני, אני אקח משהו בלי, לא שלי. אמרתי לו, מה? אבל כולם לקחו. כל אחד בא ולקח מה שהוא רצה. אבל לא, אני לא לקחתי, הוא לא הסכים לקחת. מה הוא קיבל בסוף? 5% בפנסיה שלו. זו התוספת היחידה שהוא קיבל. 5% וקיבל כמובן מכתב הוקרה. היה באור יהודה, במוזיאון, הייתה תמונה שלו מונחת שם פעם. איך שאתה יורד במדרגות הייתה פעם, היו תמונות, אז התמונה שלו הייתה מונחת שם. זה אחי. והדוד שלמה? לא, הדוד שלמה הוא היה, לא רוצה להגיד לך פרחח, אבל הוא היה בסדר. הוא הסתדר. שוב פעם, בא לארץ, הוא עבד פה, לא, גם לא נתנו לו לעבוד. אמרו לו, אתה באת עם הרבה כסף, יש לך כסף, אתה לא צריך לעבוד פה. יש לך כסף, תבזבז את הכסף שלך. באמת, הוא בא עם הרבה כסף לפה. זהב וכסף, אז הוא הסתדר איכשהו. הם עלו בשלב מוקדם יותר? הם לא עלו, הם ברחו בבריחה. אז איך הוא הצליח לקחת את כל הכסף? לקחו בכל מיני דרכים, כל מיני, לא יודע איך, אבל לקחו בכל מיני. למשל, אני זוכר, אח שלי הגדול, בזמן העלייה שהייתה כבר מוכנה, נתן לנו נעליים חדשות, קנה לנו נעליים חדשות, כאשר הסוליה היא כזו גדולה. הסוליה הייתה ריקה ובפנים זהב מלא. זהב 24 קראט, קוביות, של כל המשפחה. איך שהגענו לארץ, אלא תוריד את הנעליים ולקח את הזהב, ככה זה היה. אבל בחוץ מזה, יצאנו עם המזוודה, הם מעט מאוד פרודוקטים, בגדים רק, לא יותר. אפילו את התמונות של האחרים שלי לא יכולתי להביא. תמונה אחת, אפילו לא הבאתי. אין. תראה לנו אולי באמת תמונה שלך. זה תמונה של פספורט של עיראק. אתה יכול לקחת ולהביא? כן, זה מתוך הפספורט שלי, מתוך הדרכון שלי. בעיראק. בעיראק, שעלינו לארץ. אז אתה פה בן 7 בערך? כן. אפילו כיתה א' לא סיימתי שם, לא נתנו לי. הדבר היחידי שאני זוכר זה המספרים למדתי אותם בערבית, לא מעבר לזה. זה היה בית ספר מעורב של כן, יהודים וערבים? כן. אמרו ליהודים לא ילמדו יותר פה. אין מה לעשות. התמונה הזו בגיל 16 לפני צבא, בחור צעיר לפני 16, בגיל 16. אחי מאיר, בערבית מאיר, פה בארץ קראו לו אריאל, לא נתן לי להיכנס לחדר, אבל כשנודע לו שהלשינו עליו, חברים שלו בתנועה, אבא שלי תכף ומיד לקח את כל הציוד שהיה שם מתוך החדר הזה, הפך אותו לחדרי שינה, ואת הנשק וכל הספרים לתוך הג'ורה של הביוב. שם לא היה ביוב כזה, אלא בור פגיעה. אז זרק הכל לבפנים, כשבאו לראות לא מצאו כלום. באו מהשלטונות לבדוק, לא מצאו כלום. ואז הנשק והדברים נשארו שם? בטח נשארו שם, בתוך בית שימוש למטה. אז זה בעצם היה סליק? כן, אין משהו אחר, אתה מבין? וכמה זמן שמרתם שם את הדברים? נשארו שם עד שעזבנו את המקום. לא... כן. ולא שאלתי איך קוראים לאמא. אמא קראו לה רג'ינה. אמא רג'ינה. אמא שלי קראו לה רג'ינה. ומה אתה זוכר שהיא הייתה עושה בבית? היא הייתה מלכה בבית. בגלל פער הגילאים שהיו בינה לבין בעלה, הוא פינק אותה בצורה כזו שהיא לא ידעה כלום לעשות. הכל היה עושים בשבילה. באמת, ככה זה היה. מה, הוא היה גם מבשל, מנקה? לא הוא, מה, הוא יעשה משהו, מה קרה לך? היו מבשלים לה. באים, כל מיני, בתשלום מקבלים הכל. גם פה. היו לכם אנשים קבועים, משרתים? כמה שאני זוכר, אני באמת לא זוכר את האלה. היו באים, מבשלים, הכל, כן.
וסיפרת על העלייה לארץ, נגעת כן. בקטע עם הנעליים למשל. הגענו לארץ במטוס. אבל רגע, תספר לי עוד לפני זה, אתה זוכר משהו מהבית שארזתם, שנפרדת ממישהו? אין עם מי להיפרד. אתה בתוך הבית שלך כמו בבית סוהר, לא יכולת לצאת יותר משם. אתה בתוך הבית חיכית ברגעים שייתנו לך את האוקיי שאתה כבר יכול לטוס לארץ. הגענו לשדה התעופה, שוטרים ליוו אותנו. בלילה, ביום? אני חושב שזה היה ביום. ליוו אותנו שוטרים, עלינו למטוס, כל אחד עם המזוודה הקטנה שהצליח לקחת איתו, לא מעבר לזה, לא כסף ולא כלום. לא כסף, לא זהב, לא כלום, שום דבר. בגדים וזהו. כל מה שנשאר לך שם זה שלהם, של המדינה שלהם הפך להיות. זה כל. והגענו לארץ, נחתנו בלוד, משם באו לקחו אותנו למחנה פרדס חנה שם, היה מחנה עולים. עשינו את החג, זה היה בדיוק במרץ, שבוע לפני פסח, אז עשינו את הפסח בפרדס חנה, לאחר מכן עברנו למעברת חירייה. חירייה. בין אז שוב, הראשונים פה. אנחנו עוד כמה רגעים נחזור לחירייה, ושם כן. גם הכרת את שולה. לא, זה פה בשכונה. זה מאוחר יותר. כן. אוקיי, אבל אני שוב מחזיר אותנו כן. לעיר הקוד קצת. אתה בכל זאת זוכר משהו מהשנים הראשונות שלך, אז בבית ספר היית רק תקופה קצרה, אבל לפני כן היית בגן ילדים? לא זוכר. לא זוכר. לא זוכר. לא חושב שהיה שם גני ילדים או דברים כאלה, באמת לא זוכר. והיה איזושהי מסגרת אחרת של למידה בבית שלמדת משהו, או קבוצה של ילדים שלומדים? לא, לא זוכר. ומכיתה א' אמרת שאתה זוכר ממש? זה בכיתה א' למדנו, התחלנו ללמוד את המספרים ואת האותיות. את המספרים זכרתי שכבר, עד היום אני זוכר אותם, אבל את האותיות לא. אז אתה לא מדבר, מה דיברתם בבית אבל? ערבית יהודית. מה שאנחנו מדברים זה ערבית יהודית, לא ערבית שלהם, זה ערבית שונה. תראה, בעיראק הייתה מחולקת לכמה מחוזות. כל מחוז היה מדבר גם שפה ערבית, אבל שפה אחרת. אתה מבין, יש כורדים ויש כל מיני מקומות כאלה, אתה מבין? שמדברים ערבית, אבל לא שלנו, לא ערבית עיראקית, של היהודים. ובבית ספר הערבית שלמדתם? איזה ערבית זאת הייתה? לא זוכר, מה אגיד לך, אני כבר... זה ערבית רגילה שלהם, אבל לא זוכר. כיתה א' באמת לא זוכר אותם. אוקיי. ואז בוא נחזור באמת לארץ. כן. הגעתם לחירייה? כן. תספר לי... הגענו למעברת חירייה, בתחילת המעברה היינו, לאט לאט המעברה מתחילה להתמלות, הדודה שלי הגיעה לשם גם כן, ואחי, שלמה, התחתן במעברה. וגם שלי, אריאל, גם התחתנו במעברה. כן? והקימו בתים ולאחר מכן עברו. כל אחד בחר לעצמו איפה לעבור. איפה גרתם במעברה? במה? בבדון, צריף בדון. צריף מבד, מברזנט. קראו לזה בדונים, או צריפונים, תקרא לזה איך אתה רוצה. מה היה הגודל של זה? זה היה חדר אחד, שניים? כל משפחה קיבלה חצי צריף, לא צריף שלם, חצי. ובשכנות היה לך עוד משפחה. אז זה לא מחולק, זה צריף. מה אני אגיד לך, כמו, בוא נגיד אולי 20 מטר כל הצריף הזה היה. אבל בצד בנינו גם מטבחון קטן, אתה מבין? ככה זה היה. וזה בעצם אבא, אמא ואתה. כבר, או שהיו איתכם עדיין עוד אחים בשלב הזה, או שהם כבר... לא. כשבאנו לארץ כל האחים כבר, כל אחד אחד היה בצבא, השני בכלל הזכיר חדר או בית בתקווה. אתה מבין, לא היו איתנו. אני רק עם אבא שלי ואמא שלי. וכמה זמן הייתם שם בבדונים? בבדונים משנת 51 עד 57 כמעט. 56 וחצי, 7, כן, עד 50. אחרי מלחמת מבצע סיני. עזבנו משם. והיה איתכם, חוץ מדודים, גם שכנים שהכרתם מעיראק? לא, מעיראק לא. לא, פה אבל שכנים של המעברה היו. מאיזה עוד מדינות היו שם איתכם? היו שם לא. תראה, היו שם מכל מיני מדינות. למשל, היו מרומניה. לא על ידינו, על יד הדודה שלי. היו שם מרומניה, והרומנים האלה קיבלו דירות 1-2.
אצלנו אנחנו נשארנו שנים שם במעברה. הם חודש, חודשיים, 3 חודשים, הופ, בוצעו לבית ועברו. אתה מבין? זאת התקופה שהייתה ככה. איך בעצם זה היה קורה שמישהו היה מקבל פתאום דירה? היו באים ואומרים לו אנחנו לא יודעים. סוכנות או... זה חסוי, לא היינו יודעים את זה. לא היינו יודעים מה קורה איתם. אנחנו למשל, לקראת הסוף קיבלנו דירה, קנינו ברמת השקמה דירה. מה הם עשו אני לא יודע, מה אחרים עשו. פשוט יום אחד נעלמו. כן, יום אחד נעלמו, היו ונעלמו, הצריף ריק, באה משפחה אחרת לגור בו. ואת התחושה, מה שבעצם אתה מתאר פה זה איזושהי תחושת אפליה של מי מקבל יותר... בוא תקרא לזה איך שאתה רוצה, אני לא רוצה להגיד אפליה, אבל זה כן, קיים. אבל הרגשת את זה בעוד מקומות חוץ מבמעברה? הרגשתי? לא, תראה, בוא נגיד בצבא, לא הרגשתי. לא הרגשתי. בעבודה אני כילד, מגיל 16 התחלתי לעבוד, והיה לי ידי זהב. אז הרווחתי הרבה כסף. בגיל 16-17 כבר יכולתי לקנות בית. כן, בגיל 17 הדודה שלי הייתה גרה בקסטינה במעברה, באה לאמא שלי, רצתה לעבור לפה, אין לה כסף. מה את רוצה? אמרה, אני רוצה 2,000 לירות בשביל לקנות פה בית. אמרתי, אין בעיה, אני אביא לך 2,000 לירות. הבאתי לה 2,000 לירות, קנתה בית. בינתיים אני התגייסתי לצבא, כאשר המשכורת הצבאית שלי הייתה 11 לירות לחודש. ואני מעשן, גם לסיגר זה לא מספיק. אז כל חודש הייתה מעבירה לי 50 לירות. וככה גם הייתה 2,000 לירות. ברגע שהשתחררתי, 2.5 הייתי בשירות סדיר, הייתי בשריון. לאחר מכן אמרתי, אני רוצה לטייל. מאותו רגע החלטתי שאני רוצה להיות ימאי, מכונאי באונייה. הלכתי לקורס מבנה אוניות, 6 חודשים היה, בחיפה, בבת גלים, ותכף עליתי על אוניות. התחלתי להיות בצי הסוחר. מכונאי בצי הסוחר. וכל ההגעה הזאת לארץ, השנים האלה, איך הם היו בשביל אבא ואמא? תראה, אמא שלי צעירה, התחילה לחפש עבודה, היא עבדה במפעל עילית. אבא שלי לא, אבא שלי בגיל 75 בא לארץ, כלום. שום דבר לא עשה יותר מעבר לזה. היא טיפלה בו. אבל איך הם הרגישו ביחס למה שהם ציפו למצוא בארץ? שמע, בין גבר שהיה עובד עם חנות שלו וזה לבוא לשבת בבית ולא לעשות כלום, זה בעיה. ולעמוד בתור בשביל לקנות כיכר לחם, זה עוד יותר גרוע. לעמוד בתור שעות בשביל לקנות כיכר לחם. זה מה שהיה, צנע. והוא לא הסכים לעבור ניתוח בשביל העיניים שלו, פה בארץ, בשום אופן, לא. הוא אמר, אני נשאר ככה עד הסוף. פשוט כי הוא התנגד לרפואה. כן, לא הסכים. תחשוב לרגע, בגיל 90 ומשהו, היה לו עוד שן אחת, הוא עקר אותה לבד. מה זאת אומרת? כן. איך הוא עשה את זה? לא, הוא לקח משהו, עקר את השן, הציל אותה. וואו. כן, לא היה אכפת לו. כשהוא נפטר, בגיל 98, אתה מבין? זהו. והם ידעו שככה זה יהיה כשהם הגיעו לארץ, או שזה הפתיע? לא, לא. תראה, קודם כל רצו כבר לעזוב שם, אחרי כל מה שעשו לנו שם, לקחו את הרכוש, ומה נשאר לעשות שם, תגיד לי? ללימודים אין, עבודה אין. מה? כולם ברחו לארץ. הצעירים כבר כולם ברחו. גם אחותי ברחה לארץ. הם לא נשאר, היא לא באה איתנו, באה בבריחה. אתה מבין? אז אין מה לעשות כבר שם. ואמא עבדה במפעל של עילית והיא בעצם החזיקה את המשפחה? כן, היא החזיקה. באמת, היא החזיקה את המשפחה. אבא שלי קיבל דמי זקנה, אני לא יודע כמה גרושים, כמה לירות דמי זקנה, לא מעבר לזה. איך מבחינת שפה הם הסתדרו? עברית? אבא שלי נשאר בערבית שלו, ואת העברית מהתורה, מהתנ"ך. אמא שלי הסתדרה פחות או יותר, מה אני אגיד לך? ככה, הסתדרו. כן, כי זה לא בדיוק אותו דבר עברית של התורה לא, אבל שמע,
מה אני אגיד? לא, אבא שלי גם נשאר בבית, הוא כבר לא יצא מהבית. אתה מבין? מרגע שהגענו ארצה, ראה מה שקורה פה, עם המעברה, הגענו לשיכונים, נשאר בשיכון. זהו. היה להם בכל זאת איזושהי שמחה לראות את המדינה? לא, הוא לא הסכים ללכת לאף מקום. כי אמרנו, מה, הוא לא רואה כבר. הוא לא הסכים גם לעבור ניתוח, אז הוא לא רואה, מה יש לו לעשות? לא, אפילו לא ללכת ולראות, אבל פשוט עצם הרעיון שעכשיו אתם במקום מוגן ושזו מדינה יהודית. נכון, זה הוא ידע, והוא היה שמח מזה, ואפילו בשמחות שלנו הוא לא היה בא כבר. הוא לא התנתק מהכל, לא אכפת לו כבר. אתה מבין? זה היה המצב ככה. ואתה לעומת זאת הרגשת שאתה מצליח להיטמע במקום החדש, בחברה החדשה? כן, אנחנו במעברה, שהקימו בתי ספר, הלכנו לבית ספר, ולקראת הסוף אפילו סגרו את הבית ספר שלנו, עברתי לאור יהודה ללמוד. סיימתי שם את הבית ספר לכיתה ח' והתנדבתי לצבא. בגיל 16 רציתי כבר ללכת לצבא, ב-17 כבר התגייסתי. רציתי להתפטר מהנושא הזה, ותכף ומיד בגיל 20 כבר הייתי, 21 כבר הייתי בים. אתה מבין? כן. טיילתי, נהניתי, עשיתי חיים. הייתי מבזבז הרבה כסף בשביל ליהנות, לא בשביל לעשות כסף, אלא רק בשביל ליהנות. וחזרתי לארץ כשאין לי כלום. חזרתי ריק. אמרתי, עכשיו אני מתחיל מחדש. היות וכבר היה לי מקצוע ביד, אז הרבה מפעלים רצו אותי. אתה מבין? אז הלכתי לעבוד, כשהתחלתי לעבוד, כאשר המשכורת, אם אתן לך דוגמה, המשכורת של עובד מקצועי היה מקבל 300-350 לירות, אני לקחתי 600 לירות לחודש. כמעט כפול קיבלתי. וככה התקדמתי. נהדר. תספר לי על ההיכרות שלכם, שלך ושל שלה. אשתי, אנחנו היינו גרים מעבר לכביש פה בסלמה ג', בניין מול בניין. החבר שלי, שהוא התחתן עם החברה שלה, הוא אמר לי, אתה יודע מה? בוא נכיר לך אותה. מה אכפת לך? ואלה הכרנו, והתחלנו לצאת. אני עד הייתי אמאי. אמרתי, את יודעת מה? את רוצה באמת להתחתן? אמרתי לי, כן. אמרתי, טוב, תני לי, אני אעשה עוד הפלגה 1 או 2, ואני אחזור. חזרנו, אמרתי לה, זהו זה, סיימתי עם הים. אפילו לא ביקשתי לעזוב, ירדתי באונייה, לקחתי את הפקלח שלי, לא רציתי שום דבר מהים יותר. אמרתי שלא יקראו לי, לא זה, עזבתי. אחרי שבוע התחלתי לעבוד, התחלנו לצאת, אמרתי לה, תוך שנה חתונה. תוך שנה התחתנו. וגרתם תמיד בתל אביב? כן, גרנו פה בשיכון זוגות צעירים. קניתי בית, שיכון זוגות צעירים. התחלנו, שם התחיינו. 4 ילדים נולדו לי שם, ובדיוק 10 שנים גרתי שם. אני כבר לא יכולתי לגור שם, מכיוון שזה קטן לי. אני רוצה למכור, אשתי לא הסכימה. אמרתי, תשמעי, אני מוכר את הבית. אל תדאגי, אני אקנה לך בית גדול. אבל היה לנו מגבלה. מה המגבלה? אמא שלה הייתה גרה מעבר לכביש. אישה זקנה. והיא לא נתנה לנו לעזוב את האזור. היא רצתה אך ורק באזור. אמרתי, תראי, בכסף שאני יכול לקנות, אני יכול לקנות לך דירה בצפון תל אביב, 4 חדרים, בדיזנגוף. לא, אני רוצה רק באזור הזה. למה? כי זה היה אזור... בגלל אמא שלה. אמא שלה רצתה אותה איתה. באופן כללי, אבל זה האזור שיותר עיראקים נגיד גרו, או שלאו דווקא? לא, מה פתאום. פה, תראה, הבניין הזה, שבנו אותו בשנת 72, גרו פה מארצות הברית, מצ'ילה, מארגנטינה. אבל שולה גם מעיראק. גם מעיראק. מאיזה עיר? היא גם מבגדד. לא, בסרה, לא. היא מבסרה. היא מבסרה, ואני מבגדד. והחתונה שלכם, היו בחתונות בכלל יש איזה שהם מנהגים מיוחדים עיראקים? לא, חתונה רגילה כבר כמו פה בארץ. אתה מבין? התחתנו בעולם, הכל בסדר. באופן כללי יש איזה שהם מנהגים שנשארים איתכם, שהם מנהגים שהגיעו מעיראק? אפילו אוכל או... אוכל זה בעיה שלהם, לא שלי. כן, אוכל, כן, בטח שיש אוכל עיראקי, איזה שאלה. אוכל עיראקי, מנהגים עיראקים יש. תספר למשל מה... לפעמים קורה בהגדה,
פרק מסוים בערבית, היא מתרגמת במקום לעברית, לערבית, אשתי. היא אוהבת את זה, שאין לה לבריאות. ואתה, יש משהו שאתה לא, הולך איתו? לא משהו שזכרו לי. עוד יוצא לך לדבר לפעמים? אתם מדברים ביניכם בערבית? כל הזמן מדברים בערבית. ערבית שלנו, ערבית ישראל יהודית. רוב הזמן, גם בעברית וגם בערבית. הילדים שלי, ארבעתם, אולי חלק מהם אפילו, כן, מדברים, אבל הקטנה מבינה וגם עונה לנו בערבית, אבל כל היתר יודעים. מדברים ערבית שלנו והכל בסדר. מרגע שהם נולדו, היא מדברת איתם בערבית. הם גדלו פה. האח הגדול אריאל, הוא המשיך פה, הפך להיות מורה לערבית. פה הוא גם לימד חיילים, מורה. הבת הקטנה, היא סיימה תואר שני במזרחנות, מורה לערבית. הבת היותר גדולה היא קוסמטיקאית מדופלמת, שהיא מורה לקוסמטיקה. אתה מבין? מדהים. והאח השלישי הוא היה מנהל עבודה בבית חולים תל השומר. אז לחלק גם השפה הערבית זה נשמע שזה ישתלם, עשו עם זה משהו. הכל ביחד. וכשאתה מסתכל היום על כל הסיפור עלייה והחיים והמעבר משם לפה, אתה שמח שבסוף כל הדבר הזה התגלגל ככה? כי זה עבר דרך הרבה קשיים. בטח, הרבה קשיים, אין מה להגיד. אתה יודע, באחת התקופות, אני זוכר בשנת, אני חושב שזה 53, שנת מבול. מבול היה בארץ. כל ילדי השכונה שהיו במעברה, לקחו אותם משאיות והעלו אותם לכיוון צפון. זה מה שאני זוכר. לקחו אותנו לאיזה קיבוצים, היינו שם איזה שבועיים, שלוש, עד שנרגעו הרוחות וחזרנו חזרה. אני חושב שזה 53, 54, 53 יכול להיות. אתה מבין? שיטפונות היו שם. אז כל האזור הוצף מים, אז העבירו את הילדים. המבוגרים נשארו במעברה, הילדים לקחו אותם. זה מה שאני זכור לי. ויש איזשהו מסר או איחול שהיית רוצה לתת לדורות הבאים, שאולי ישמעו את הסיפור הזה? ואת כל הדברים שאתם עברתם? לא יודע. משהו שהיית רוצה לאחל אפילו? לאחל לכולם שיהיה להם הצלחה והמשך חיים טובים, שיהיו מחונכים טוב, ויעזרו גם למשפחות, להורים. הילדים זקוקים לעזרה של ההורים, וההורים זקוקים לעזרה של הילדים, אין מה לעשות, אנחנו מתבגרים. ככל שמתבגרים, אנחנו צריכים את עזרתם של הילדים.